Plus de 2000 touristes israéliens sont au Maroc ce week-end 16 et 17 avril pour célébrer la Mimouna, une fête juive marocaine traditionnelle qui marque la fin de Pâques, Pessa, a informé le site The New Ara. La Pâques est l'une des fêtes les plus importantes du judaïsme. Avec la Pâques, les Juifs commémorent la fin de l'esclavage des Juifs et l'exode d'Égypte. Les événements sont au cœur de l'étau juif. Pendant 7 à 8 jours, il est interdit aux Juifs de manger du levain, que ce soit dans du pain ou d'autres aliments. Ils ne sont autorisés à manger que du pain sans levain, appelé matzo. La matzo symbolise à la fois la souffrance pendant l'esclavage et la hâte avec laquelle la communauté juive avait quitté l'Égypte dans l'histoire de l'Exode. En revanche, alors que la Pâques est une célébration religieuse courante parmi les communautés juives du monde entier, la Mimouna est une fête qui marque la fin de la Pâques et a été créée par le quart de million de Juifs qui vivaient autrefois au Maroc. Les origines de la Mimouna, tradition remontant au milieu du XVIIIe siècle, reste méconnue. L'explication la plus courante de l'origine de la Mimouna raconte l'histoire de Juifs marocains qui ont accueilli leurs voisins musulmans chez eux pour leur annoncer le début du printemps et les remercier de garder leur amé, levain, pendant les vacances de Pâques. Les voisins musulmans, à leur tour, apportaient la farine, qui est interdite dans les maisons juives pendant la Pâques, et les autres juifs préparaient les sucreries. La musique marocaine et les vêtements traditionnels ont complété la célébration. Entre 1940 et 1960, plus de 300 000 juifs marocains ont émigré vers les territoires palestiniens, Israël, et ont emporté avec eux leurs traditions culturelles. Aujourd'hui, 1 million de juifs marocains en Israël célèbrent la fête de la Mimouna. Dans le Mela, le quartier juif des villes marocaines, autrefois le cœur florissant d'une importante communauté juive, quelques 3000 juifs marocains célèbrent encore la fête à ce jour. Depuis la normalisation fin 2020, le gouvernement tente de faire revivre les anciennes coutumes de la communauté juive marocaine, l'occasion de réfléchir sur la solidarité historique entre juifs et musulmans au Maroc. En décembre dernier, le roi Mohamed VI a ordonné la restauration de dizaines de sites du patrimoine juif. Celle-ci comprenait la rénovation du cimetière juif de Fès où au moins 13 000 juifs sont enterrés. Avant même le rétablissement officiel des relations avec Tel Aviv, Rabat avait toujours permis aux détenteurs de passeports israéliens d'accéder au royaume, notamment en raison du grand nombre de juifs marocains vivant en Israël. Avec l'accord de normalisation, Rabat et Tel Aviv ont convenu de renforcer leur coopération mutuelle dans divers domaines, notamment le tourisme, l'éducation, le sport et la culture. En conséquence, les vols directs entre le Maroc et Israël ont également repris après 17 ans d'arrêt. L'Office marocain du tourisme s'attend à recevoir 200 000 touristes israéliens au Maroc cette année. יש פה את הסופר שלנו. שלום. שלום, שלום. שלום. אנחנו ממרוק מורשת. מאיפה אתם? מרוק מורשת. האתר שלנו נקרא זוהר דר דיאלנה. דר דיאלנה. ואנחנו... חמודה, את מכירה את הסופר המומלץ של חביב? ודאי, אני כבר עשיתי עליו דוקטורט. אצלנו הוא מופיע באתר. באמת? כן. יפה מאוד. של מר חביב בר כוכבא, אנחנו באותו... כן, אני נשאר לי את הספר האחרון ואני לא הולכת עם זה. לא תציג את מרקש, לא. אל תפחדי. רעות. רעות מרקש את הגרעה. ויבה מרקש ויבה מרקש את הגרעה. ויבה מרקש وبجاجة ومخار زازة والواد الفل والسيخ المهول أنا البيت جيتي وترات خاو خشابتي الموسيقى هين حين برنزقي مركب شعود رفضتي تسيو شعري شعود زي כל הכבוד, איך קוראים לך? رعوت سوار ديسان כל הכבוד. אתם תתחילו. לא, אתם תתחילו.
balance. רגע, רגע. הנה המקהלה של מרקש. תרשמי את השם שלך, טלפון, כתובת. אני מהיום 20 וכמה שנים אנחנו מתעסקים. גם אני 60 שנה נעביבה. 30 שנה. עכשיו מה זה? זה אולי רשום. תור עמק לבון דיוטו לסלפור סלמר המחלבה. האתר הזה את אומרת? מרוק מורשת. והוא יודע. דר דיאלנה? תשאלי אותו. דר דיאלנה, דרנה. דרנה. דר דיאלנה. זה לא דר. זה שונה, דר דיאלנה. תגיד מר בר כוכבא. يعتنا جوج دوزري يخلق له ولد الحديد. قاي ليفي. זה הרשומי. היי, מה העניינים? יופי, מה איתך? בסדר, ממרקש, אנחנו במרקש. איפה היא? איזה יופי. החלקנו לי את זה קטנה פנימה, החלקנו בניתה. זה חכם, אבל זה חכם. البيحة يا مصفى قلتي بيبي. לא, יהיה איזה צעירים. זה כל. מי שהגיע למרצאי. בוודאי. מרקש. את אימא שלך ממרקש, אה? אמא שלי ממרקש. מאיזה משפחה? צרפתי. משפחה צרפתי. עוד מעט אני אבוא. קבלה. נעביבה שתעתי להם מס הכנסה. תגיד מה, בר כוכבא זה כן. רישומים חדשים זה וישנים גם רישומים כן. של אנשים חדשים, בעצם רשימה של כל האנשים שבאים פה, וגם ביחד לתרום איזה 50 שקל לקופה. יוצא. וזה... יש לכם קופה משותפת משותפת לכל זאת מיני... שיושבת לידך, אשתך היקרה. יהודית. יהודית. יהודית לסגרה מהולנד. חבר'ה, יש לי פה ספר אחר של חביב. באנו למרוקו, לא רצו לתת לה להיכנס. אז היה בזמנו אמרו רק לילידי מרוקו. אוקיי. עכשיו היה הקונסול של מרוקו במלגה, והוא דיבר איתנו ואמר, אתם המלך מחכה לכם ותבואו ואוהבים אתכם, הוא לא אוהב אותי. אני לא יכולה. אבל שבסוף המרוקאים זה אקסטרה. בסוף הם עשו לה שהיא נולדה בקזבלנקה. יפה. עשו לה לסה פסה, שהיא נולדה בקזבלנקה והיא נכנסה למרוקו.